אהלן לכולם, ברוכים הבאים לשיעור זום נוסף איתי במסגרת ספיישל חנוכה. אנחנו בעצם עושים סדרה של שיעורי זום, להציג את הקורסים החדשים של האקדמיה לפוקר, גם את הקורסים הבסיסיים, קורסי הליבה המשודרגים, וגם את הדוקטורטים החדשים שלי, שהם בעצם על בסיס החמש שנים האחרונות שלי, גם של המשחק, גם של הלימוד. למדתי בעצם קורסים עולמיים, עבדתי עם סולברים, שיחקתי קאש וטורנירים, הרבה לייב, גם בסבבים הגדולים, EPT, מריט, הייתי בווגאס שנה האחרונה, אה, אז גם בלייב וגם באונליין, בשבע אקסל, בקלאבים הישראלים, צברתי המון ניסיון, המון ידיים, והדברים האלה הפכו, הידע הזה הפך בעצם לשורה של קורסים חדשים. אני אראה לכם במה נתעסק היום. אשתף איתכם את מסכי. אז כך. אנחנו היום בשיעור של אסטרטגיית קאש לייב, עם התאמות לפילד הישראלי, וזה נושא מאוד שחשוב להבין אותו. בעצם עד כמה המשחק מול פילד ישראלי, במהותו הוא שונה, לעומת משחק למשל בקזינו בחו"ל, או לעומת משחק אונליין, וגם משחק אונליין הוא מאוד שונה אם משחקים קאש בשבע אקסל לצורך העניין, אחד מהאתרים הכי גדולים בעולם, או אם משחקים קאש בקלאבים הישראלים, מול פילד ישראלי. אז בעצם מעבר ליסודות של אסטרטגיית פוקר מודרנית, שאותם אנחנו בעצם מלמדים בתואר ראשון ותואר שני, משם ההתמחות האמיתית, ההתמקצעות, הדרך למקסם רווחים, היא בעצם על ידי העמקה באזורים ספציפיים של משחק הפוקר, בין אם זה קאש או טורנירים, בין אם זה לייב או אונליין, ומול איזה פילד, שאנחנו עושים הפרדה לשני פילדים מרכזיים, אחד זה הפילד הישראלי, ואחד זה הפילד העולמי. זאת אולי נקודה טובה להגיד את הדבר הבא, קשה מאוד להרוויח בפוקר, באופן כללי, רוב השחקנים מפסידים, ואני חושב שהפרמטר הכי חשוב בסופו של דבר לאם נרוויח או נפסיד, הוא לא התיאוריה שלנו ולא המצב המנטלי שלנו, אלה דברים מאוד חשובים, אבל לא הם לדעתי הדבר המרכזי, בהאם נהיה שחקני פוקר מרוויחים או מפסידים. בעיניי הדבר המרכזי זה בחירת השולחנות שנעשה, ה-table selection, כלומר, אם נבחר לשחק מול שחקנים פחות טובים מאיתנו, אנחנו נרוויח, גם אם אנחנו בעצמנו שחקנים גרועים, ואם אנחנו נבחר לשחק מול שחקנים טובים מאיתנו, אז גם אם למדנו המון פוקר ותרגלנו, אנחנו נפסיד להם, ולכן זה בסוף המפתח לרווחיות. לא כולם מחפשים בהכרח להרוויח בפוקר, יש אנשים שמחפשים אתגר וספורטיביות ומחשבה, ואז אין להם בעיה להפסיד בפוקר, ועל הדרך הם לומדים דברים חשובים, גם לפוקר וגם לחיים האמיתיים. אז זאת נקודה שהיא בעיניי נקודת מפתח, כל אחד צריך לשאול את עצמו מה הוא בעצם מחפש במשחק הפוקר, האם הוא מחפש להרוויח, האם הוא מחפש ללמוד ולהשתפר, ובהתאם לבחור את המשחקים המתאימים. אבל בסופו של דבר רוב האנשים מחפשים ליהנות ולנצח, ובעיניי, אם תשאלו אותי איפה יש לכם יותר סיכוי לנצח, בשבע אקסל, מול שחקנים מאוד טובים, גם בסכומים נמוכים, לצורך העניין, או בקלאבים הישראלים, מול אוכלוסייה ישראלית חובבת כמוכם, אז בעצם נראה שברור שיהיה יותר קל להרוויח בקלאבים הישראלים. ואותה דוגמה רלוונטית גם לגבי משחקים חיים. כלומר, אם תשאלו אותי איפה יותר קל להרוויח, תיסעו עכשיו לווגאס, לאליפות העולם ותשחקו שם טורנירים או קאש, או תלכו לטורנירים ישראלים, בין אם בישראל, בין אם בחו"ל, כשטסה משלחת של ישראלים, אז נראה לי שגם פה התשובה היא ברורה, ויהיה יותר קל לכם להרוויח מול שחקנים כמוכם, שחקנים ישראלים, שחקנים שמשחקים בצורה לפעמים בזיזה מדי, לפעמים רחבה מדי, אז זה לגמרי המקום להיות בו בעיניי, ומי שמצליח לתת תוצאות טובות בזירה המקומית, משם השלב הבא הוא הזירה העולמית, בין אם לייב, בין אם אונליין. אבל זה כאילו שלב א', להשתלט על האזור שלנו, ובעיניי זה בהחלט פיזיבילי.
כלומר, זה אפשרי להרבה שחקנים ללמוד יסודות חזקים שבעצם מאפשרים לכם רווחיות במשחקים החיים. אז היום אנחנו נתרכז בעצם באסטרטגיות קאש לייב בפילד הישראלי. זה יכול להיות קאש לייב חברי, שקל 2, בבית שלכם, בלי עמלה, שזה סוג המשחקים האידיאלי בעיניי, משחקים יחסית עמוקים. מי שלא יודע, העמלה היא הרוצח השקט של משחקי הקאש, היא בסוף השחקן הכי טוב בשולחן, הרייק. אז משחקים חבריים ללא עמלה עם ערימות עמוקות, זה חלום. כלומר, אם יש לכם אפשרות למשחק כזה, שאתם סומכים על מי שמשחק שם, אז זה בעיניי מקום מדהים לשחק בו קאש לייב. למי שאין דברים כאלה, אז השלב הבא זה בעצם טיסות בחו"ל, לא חייבים לטוס לשבוע, גם נסיעת עבודה של כמה ימים, לתת גיחה לקזינו בערב, לשבת שם 4-5 שעות, לא צריך יותר מזה, ואמור להיות לכם שם יתרון יכולת על האוכלוסייה שתשחק שם, ביורו 2, ב-2.5 אפילו. אז אלה הדברים שבעצם אני אתעסק בהם היום. אני אדבר על איך אני מתיישב בשולחן, מבחינת אסטרטגיה, מה התוכנית משחק שלי כשאני בא איתה מהבית, איך אני מאפיין את מי שיושב איתי בשולחן, אה, בכמה שלבים, בהתאם לכמות הזמן שאני יושב שם, יש לי הזדמנות להכיר אותם, אה, איך אני עושה התאמות אסטרטגיות נגד השחקנים השונים, כלומר אם יש לי עכשיו מהלך א' או מהלך ב', איזה מהלך אני אתאים לאיזה טיפוס שחקן, ונושא שהוא מאוד עקרוני ומהותי בעיניי למשחקים חיים, זה איך משחקים בקופות מרובות משתתפים. איך משחקים בקופות מולטי-ווי של 3, 4, 5 שחקנים עולים לפלופ, לפעמים יותר. זה איזשהו אזור מאוד מורכב. בעץ קבלת ההחלטות של הפוקר, זה אזור שגם הסולברים לא תמיד יודעים לפתור אותו בצורה מדויקת, בטח לא מול הטווחים שמשוחקים בשולחנות הישראלים. אז זה איזשהו אזור כזה unknowns man land, כזה אזור לא מוכר יחסית, שאני מרגיש שיש לי שליטה תיאורטית די טובה בו, והרבה מאוד ניסיון מעשי. אז יש לי כמה דברים טובים להגיד לכם על קופות מולטי-ווי, אז זה לגבי זה. אוקיי, בואו נתחיל לנו את השיעור רשמית. אני אעשה לנו קאט בהקלטה, שיהיה לנו אחרי זה נעים ונחמד, בהקלטות שאנחנו שולחים אליכם בסוף השיעור, שתוכלו בעצם לחזור על החומר. אני הולך לזרוק פה הרבה מאוד מידע במעט זמן, אז באמת ממליץ לצפות בזה שוב, בנוחות הבית, לעשות פאוזים, לרשום לעצמכם דברים. קדימה.